איך הנקוק הגיע ממצב כזה למצב הזה. בואו נדבר קצת על מקרה ההתאהבות של בוא הנקוק המאוד מעניין בלופי ובכללי על אמזון לילי ועל מחלת האהבה. כולנו בעצם יודעים את מהלך הסיפור, לא צריך להרחיב את כל הסיפור. לופי בעצם נפל מהחומה ישר לתוך המרחצה הפרטית של בוא הנקוק, ובעצם מה שקרה זה שנחשף הקעקוע של הגב שלה, שהיא בעצם הייתה עבדית עבור הסלסטיאל דרגונס. עכשיו, כל מי שרואה את הקעקוע על הגב של בוא הנקוק הוא אוטומטית חייב להיות מחוסל. למה? כי מבחינת הנקוק הקעקוע הזה מסמל בושה גדולה מאוד עבורה ועבור האחיות שלה שהם נלקחו לעבדות עבור הסלסטיאל דרגונס. עכשיו אנחנו יודעים שבסופו של דבר היה את המהלך של המלחמה, הקרב של לופי עם האחיות של בוא הנקוק, ואנחנו לא ניכנס, נעבור הלאה לפרטים החשובים. בסופו של דבר בוא הנקוק חושפת בפני לופי את הסוד שלה, את הסיפור על העבדות שלה ושל האחיות שלה. ובעצם כשבוא הנקוק מספרת לו את כל הסיפור על הסלסטיאל דרגונס, הוא עושה את הקישור במוח ואומר, זה הסלסטיאל דרגונס, אלה אני לא אוהב אותם, אני רוצה לכסח אותם. עכשיו, כשהנקוק מגיעה למצב רגשי כל כך חשוף בפני לופי, והיא שואלת אותו, Do you despise me because I was a slave? הוא אומר לה, I told you, I hate the celestial dragons. ואז היא אומרת לו, I like you. פה מתחיל הסיפור האמיתי והחשוב והנקודת מפנה החשובה בפני בוא הנקוק. ואתם שואלים בעצם למה, נכון? כי להנקוק לפני זה הייתה תכונה מאוד מאוד גרועה, ואני אומרת את זה חד וחלק, להנקוק היה תכונה גרועה והיא הייתה מאוד אגואיסטית, היא הייתה מאוד שחצנית ומתנשאת והיא הייתה שונאת גברים. עכשיו, אני לא אומרת את זה בקטע להאשים או לשפוט אותה, זה ברור למה היא שנאה גברים. היא שנאה גברים כי הם ניצלו אותה, כי הם הכריחו אותה להיות עבדית למרות שהיא בכלל לא רצתה את זה. באיזשהו מקום זה היה סוג של פיתוח מגננה שהיא בנתה לעצמה כדי להגן על עצמה מפני הרגש שלה ומפני הדברים שהיא עברה. ובעצם רק אחרי שהיא חשפה את הרגש שלה בפני לופי ובאמת שפכה את הלב שלה, אז היא מצאה את הדרך ללב שלה בחזרה. ואז כשהיא התחילה להרגיש לא טוב, היא בעצם לא הבינה מה קורה לה. וזה מה שאני חושבת על האמזון לילי. אנשים שם חיות בדיכוי רגשי, אין להם מענה על הרגשות שלהם, הם חיות בבועה, הם לא מכירות את העולם החיצון, הם כן מטיילות ומפליגות וכולי. אבל העניין הזה של לשמור על הרגש שלך ולהיות מאוד מגוננת ולחיות באגו שלך, הוא מאוד נוח ומאוד קל. וכשבוא הנקוק בעצם חשפה את הרגש שלה בפני לופי וראתה את התגובה שלו והיא קיבלה ממנו פידבק שהוא בעצם לא שופט אותה על מי שהיא ועל מה שהיא, זה מה